את הכפתור הזה. הכפתור הזה ייקח אותנו ישירות לאתר של Travelor. נלחץ עליו ונגיע לאתר. הגענו לאתר של Travelor. כעת נמצא מלון מסוים, נלך לברלין. עכשיו שרשמתי את שם המלון, נלך לבחור תאריכים, למשל מה-21 ביוני עד ה-22 ביוני. אשווה. ברגע שלחצתי על הכפתור הזה נפתחים לי 3 חלונות, אחד בטריוואגו, אחד באיסטה ואחד בטראבלור. בכל אחד מהחלונות יתבצע חיפוש והתאריכים שבחרתי. ניתן לראות פה את החיפוש שהוא מבצע בטריוואגו. ברגע שהוא מסיים הוא מעדכן בטבלה הזאתי. כמו שניתן לראות, בוקינג, מחיר המלון הוא 402 שקלים, וגם המחיר הכי נמוך בטריוואגו הוא 402 שקלים. אם נלחץ על המשבצת של בוקינג נוכל לראות את כל התוצאות שקיבלנו בטריוואגו לגבי בוקינג, ונוכל לראות גם את התיאור המלא. בטריוואגו נקבל רק את התיאור של המלון הזול ביותר. אקספדיה לא קיבלנו תוצאות מטריוואגו ולכן המשבצת נשארה ריקה. כעת ניתן לראות את החיפוש שהוא מבצע בטראבלור. הוא טוען את החדרים. באיסטה הוא עושה חיפוש על בתי מלון בברלין בטווח התאריכים שבחרנו. כרגע באיסטה הוא משווה את שם המלון שהזנו מול שמות המלונות בברלין, והוא לא מצא את שם המלון שחיפשנו, הוא נותן לנו את התוצאה הקרובה ביותר. זה כמובן לא המלון שאנחנו רוצים ולכן נעשה No. נותן לנו גם את התוצאה השנייה הקרובה ביותר, וגם היא לא מתאימה לנו. נלחץ על No. זאת אומרת שבאיסטה בטווח התאריכים שבחרנו לא קיים דיל על המלון שבחרנו. ובטראבלור לא נמצאו חדרים זמינים ולכן לא התעדכנו פה. מכיוון שהתוצאה הזאת היא לא כל כך מעניינת, נוכל גם למחוק אותה באמצעות המקש Backspace, ונלך לחפש מלון אחר שייתן לנו אולי תוצאות יותר טובות. ניקח למשל את המלון הזה, ליאונרדו סיטי סוד, נעתיק אותו ונדביק אותו כאן. שוב נעשה השוואה. בכל אחד מהדפים כבר מתבצעת השוואה.
בטריוואגו כבר קיבלנו תוצאות לגבי סטנדרט דאבל רומס של הפי רומס. באיסטה הוא מצא את המלון ליאונרדו הוטל ברלין סיטי ווסט. לא בדיוק מה שאנחנו מחפשים, נלחץ על No. ברגע שאני לוחץ על No הוא מראה לנו את המלון השני שיכול להתאים, את המלון השני הכי מתאים לחיפוש שעשינו. במקרה הזה זה גם אותו מלון, ונעשה No. בטראבלור כן קיבלנו תוצאה. קיבלנו תוצאה אחת, 307 שקלים. ואת התיאור ניתן לראות פה, לא ניתן לביטול. בן אנד באפט ברקפסט. אם עבור מלון מסוים נרצה לעשות חיפוש חוזר, למשל באיסטה, אנחנו רוצים לעשות חיפוש חוזר על התאריכים האלה. אם למשל בטעות יצאתי מהחלון, אז נוכל ללחוץ כאן, המשבצת של איסטה במלון שבחרנו, והוא ישאל אותנו האם לחפש שוב. נלחץ על כן. אנחנו יכולים גם לתת לו שם אחר של מלון. יכול להיות שהמלון באיסטה מופיע בצורה קצת אחרת, ולכן נרצה לרשום שם אחר. כרגע אנחנו רק רוצים להראות איך זה עובד, פשוט נלחץ על cancel. והנה נפתח לנו חלון חדש באיסטה, של חיפוש באיסטה. והוא מבצע לנו את אותו החיפוש. כמובן שגם עכשיו הוא לא ייתן לנו תוצאות. מעבר לכך יש לנו פה את הפאנל למטה. ניתן להמיר את כל סוגי המטבעות לדולרים, לאירו או ללא המרה, וככה הם יישארו לפי המחיר שנתקבל באתר. ניתן גם ללחוץ כאן על הצ'קבוקס הזה ולקבל תיאור מלא של המלון בכל אחד מהרשימות שהוספנו כאן. באיסטה הוא לא מצא את התוצאה שחיפשנו, והוא קיבל את הדף, לא התקבלו תוצאות חיפוש. אוקיי. כעת לשם הדוגמה נעשה חיפוש של מלון אחד נוסף. לאו דווקא בברלין. נלך לברצלונה. ניקח למשל את המלון הזה. נעתיק אותו. נדביק אותה לכאן. ונשווה. כבר בטראבלור קיבלנו תוצאה של 385 שקלים, וקיבלנו אפילו תוצאה נוספת. זה room only, זה עם breakfast, עם ארוחת הבוקר. בטריוואגו הוא מתעכב. במצב כזה ניתן לבקש ממנו לעשות חיפוש חוזר על ידי לחיצה על המשבצת כאן, בלי להזין שם אחר של מלון. הוא עושה לנו חיפוש חוזר, הוא ממשיך. באיסטה הוא שואל אותנו לגבי המלון קטלוניה, האם זה המלון שהתכוונו? לא, בכלל לא דומה. וגם זה לא המלון שהתכוונו אליו. מבחר באיסטה הרבה יותר קטן ולכן זה קורה גם הרבה.
כמו שאנחנו רואים, בבוקינג כבר קיבלנו תוצאה מטריוואגו, ובוקינג גם נחשבת להכי זולה. אוקיי, ברגע שסיימנו למלות את הטבלה, נוכל ללחוץ כאן על הכפתור של האקסל, וכעת נפתח לנו אקסל עם כל הפרטים שאספנו מהאפליקציה. זה הכל, מקווה שתשתמשו בזה, תדעו לעשות בזה את השימוש הנכון ולהמשיך ולהביא לחברה ערך.